אז אנחנו רבותיי צריכים לדעת שכשעוסקים בהילולה הגדולה הזו צריך לדעת שזה ממש עוסקים בספר התורה. חז"ל אומרים שאני בבלי טיפשי, קמים מקמי ספר התורה, קמים מקמי צובה מרבנה. הם קמים לפני ספר התורה, תלמיד חכם לא קמים. תלמיד חכם הוא יותר גדול מספר התורה. למה? ספר התורה אתה לוקח, כותב, נגמר. תלמיד חכם, הוא כותב את זה על הלב שלו, בדם שלו הוא כותב את זה. עם ניסיונות, עם קשיים של שנים, של חיים בעולם הזה. כמה זמן כותבים ספר תורה? מי שישב קבוע, חצי שנה גמר לכתוב ספר תורה. אבל לכתוב ספר תורה על הלב שלך, יאי, כמה עבודה, כמה השקעה. תראו, היום סיימנו את ההידרה, מה כתוב בסוף? אומר לו אליהו הנביא לרבי שמעון, תדע לך שבת קודש לשם, רבי שמעון בר יוחאי קודש לשם. אתם שומעים מה שזה? הוא אומר לו, כמו ששבת היא קודש לשם, רבי שמעון בר יוחאי קודש לשם. תמיד חכם בחינת שבת, רבי שמעון בר יוחאי זה קודש קודשים, זה אין לתאר בכלל. אין לתאר, הוא... אין, זה רבי שמעון, זה כוחו של רבי שמעון. וזה באמת, עלית למרום שבית השם, יישב ראשי רבי שמעון בר יוחאי, זה לא סתם איזה אמרה, היא דבר גדול ועצום לדעת שנשמת של רבי שמעון, משה רבנו כלולה בנשמתו של רבי שמעון בר יוחאי. אלה מוסרי התורה, אלה הנשמה שלהם, זה הכל אש, אין להם שום קשר בכלל ועניין לעולם הזה. ואתם יודעים, כתוב ש-12 שנה שרבי שמעון בר יוחאי היה במערה, וכשהם יצאו הם שרפו, ואמרה להם בת קול, תחזרו למערה. אז כולם שואלים, רגע, הם היו כל כך הרבה שנים במערה ויצאו שרפו, ייכנסו עוד שנה, ישרפו עוד יותר. מה הוא ייכנס? הוא יהיה עוד יותר רוחני, ישרפו עוד יותר. אבל תדעו מה התשובה? השנה הבאה שלהם הייתה, רבותיי, להגיע למעלה שאתה יכול לראות אנשים ולא לשרוף. זה המעלה היותר גדולה, שאתה מסוגל לראות אחרים שהם לא כמוך ולדעת לרדת עליהם, וירד משה מן ההר אל העם. זה הגודל של רבי שמעון בר יוחאי שנכנס למערה והצליח. רבי אלעזר היה בהתחלה עד שרבי שמעון בר יוחאי ריקח אותו, אבל רבי שמעון בר יוחאי יצא עם זה. אז זה באמת, תראו איך רבי שמעון בר יוחאי נולד. כתוב בחז"ל, במדרש מובא, שאבא של רבי שמעון בר יוחאי, יוחאי, היה לו אישה, קראו לה, איך קראו לאמא של רבי שמעון בר יוחאי? שרה. כך קראו לאמא שלו. אומר המדרש, אשתו קראו, לא, אשתו של רבי שמעון בר יוחאי, לא יודע אם הייתה שרה, אבל אמא שלו הייתה שרה. ובקיצור, אמא שלו לא ילדה ילדים במשך יותר מ-10 שנים. אבא שלו יוחאי אמר, מה יהיה? אני רוצה ילדים. אמר, או שאני מתגרש ממנה, או שאני מביא אישה אחרת עליה, עוד אחת. הלך לשטחן, אמר לו, יא חביבי, תמצא לי אישה. לא גילה לאשתו, אבל אופן שמיים יוליך את הכל, ואשתו שמעה את זה, אשתו הייתה מתפעלת כל היום לשם, שהבעל שלה בבית הייתה בוכה דמעות שליש, בלי הפסקה, בוכה, בלי הפסקה. לילה אחד, בעלה יוחאי הולך לישון, חולם, בחלומו הוא רואה, הוא נמצא בתוך יער עבות, בלי עצים, והוא נשען על אחד העצים. הוא רואה איזה איש אחד עם זקן לבן, ארוך גבוה ענק, מחזיק חבית של מים, ומשקה עץ, אחרי עץ, אחרי עץ, ויש עצים שלא השקע אותם בכלל. אז שהוא הגיע לעץ שלו, הוא מחזיק את החבית, מניח אותה על הארץ, ולא משקה. מוציא מחיקו איזה צלוחית, ומשקה את העץ לידו. עץ יבש לגמרי. מתעורר מהחלום. סיפר לאשתו את החלום, היא צחקה, כמה הבינה את החלום. אמר לה, מה זה החלום הזה? אמרה לו, בוא נלך אצל הרב, רבי עקיבא יגיד לנו מה החלום. הלך, יצחו אצלו, מה אמר להם? אמר להם רבי עקיבא, לא חי, כל העצים שראית בגן זה נשים, אישה מביאה פירות. העצים שראית שהשקע אותם, אלה שזכו לבנים. אלה שלא השקע לא זכו לבנים. העץ שלך שאתה נשענת עליו יבש לגמרי, זה אשתך שהיא עקרה מלידה. אין לה ילדים. אז למה הוא לא השקע אותה מהחבית שלו? הוא אומר, כי אין לה ילדים מהחבית הזאת. הוא הציע את הצלוחית הזאת, זה הדמעות של אשתך. אם זה השקע, ותדע לך, יוולד לך בן, יאיר את כל העולם כולו מסוף העולם ועד סופו. אשתו רעדה, צחקה, שמחה, בכתה. אותה שנה נולד רבי שמעון בר יוחאי. נולד רבי שמעון בר יוחאי והיה עולה על כל בני גילו. היה לומד תורה בשקיקה, פילי פלאות. וזה תראו,
מה זה דמעות של אמא? פה צריך להבין, רבותיי, מה זה כוח, תראו מה זה אישה עם בחיות. איזה בן יכולה להביא לעולם? איזה כוח יש כאן בדבר הזה של, של תפילה? מתפלל, מעומק הלב, עם דמעות, כי שמע השם כל בחיי, שהרי דמעות לא ננעלו, כמה הדבר הזה יש לו כוח גדול. בכל דבר ועניין, אם זה בשידור, ואם זה בלימוד התורה, כמובן, עוד יותר ועוד יותר, כמו שכתוב, אומר רב חידה, קרוב אדוני חוקר אשר קראו באמת, מה זה באמת, על דבר אמת, על דברי תורה בפרט, בעיקר, השם יתברך, נותן לאדם סייעתא דשמיא. אם זה על שמירה, שישמור על עצמו בקדושה, ואם זה על מידות, ואם זה על דרך ארץ, ואם זה על מעלות בתורה, ואם זה לימוד התורה, ואם זה לזיכרון בתורה. זה, הגמרא אומרת, תדע לך, ללמוד תורה, זה, כן, זה צריך, מן אני למי לי. אבל הסוכה שמעתת עלי בדהילכתה, להגיע להלכה, סייעתא מן שמיהו. למה היא נפקה מינה? למי ועיה עלי רחמה. זה נפקה מינה, תפלל על זה. תפלל על זה. וזה באמת רבותיי ככה, ששומעים את כל האנשים שהיו אצל רבי שמעון, איזה ישועות. ידוע הסיפור שהיה בזמנו, עוד לפני שנים, שעוד לא היה שם כבישים אפילו. אנשים מגיעים על חמורים, הולכים ברגל. יש כאלה שהולכים שבועות כדי להגיע לקבר הראשון. הגיעו שם ביער על הגבעה עומר, ואישה אחת היה לה חלקה לבן שלה ועשו לו חלקה, הילד שלה הלך שם, פתאום התמוטט, נפל ומת בן שלוש, והביאו אמבולנסים ורצו לקחת אותו, והיא לא נתנה לאף אחד לגעת בילד, והיא צורחת. היא לקחה את הילד והביאה אותו ושמה אותו על הציון של רבי שמעון. אמר לו רבי שמעון, אני לא באתי עד פה לחזור עם ילד מת, אני באתי לפה מכבודך ועשיתי את כל הדרך הזאת, אין דבר כזה. בכתה, בכתה, בכתה. אנשים עם גברת, אז לעשות חיית המתים. אנחנו מבינים אותך, אבל זהו. שום דבר, בכתה שעה, בכתה שעתיים. אחרי שלוש שעות הילד התחיל לפגות, אמר, אני רוצה מים. חיית המתים בציון של הרשב"י. ממש כך. האמבולנס קבעו את מוצאו, אמרו מת, אין דופק, אין כלום. תראו מה זה, חזר לביתו בריא כאחד האדם. אמרה להם, לא היה לי ספק אחד למיליון שאני אחזור עם הבן שלי. לא ייתכן שרבי שמעון ברוך הוא ייתן לדבר כזה לקרות בציון שלו, ביום הגדול שלו וביום הגדול של הבן שהשיבי אותו לעשות חלקה. אז תראו מה שזה. צדיקים גדולים ותתם ימים יותר מחייהם. וזה רבותיי, כל זה בזכות מה? בכוח מה זה? בכוח התורה. כמה שאדם דבוק בתורה ודבוק בבורא יתברך וכל מחשבותיו הם רק לדבר אחד, אין לו שום דבר בעולם הזה, כל מחשבתו זה להשם יתברך. באמת שהוא מתפלל, הוא מתפלל רק לקדוש ברוך הוא. גם עכשיו שאנחנו מתפללים, לא מתפללים לרבי שמעון ברוך הוא חלילה. רק בזכותו שהשם ירחם עלינו, בזכות תורתו, בזכות מעלותיו הגדולות. זה דבר גדול ועצום, כל אחד צריך לדעת כמה צריך להיות בדיבוק חברים, לראות את רבי עקיבא, רבו של רבי שמעון בר יוחאי, כמה ניסה להחדיר לתלמידים שלו ואהבת לרעך כמוך, כמה כאב את זה, כמה חש את זה, ש24,000 תנאים מפחידים, מפחידים, יכלו להיות לנו בתורה ונשארו לנו מתי מעט, בקושי 100 וכמה תנאים, בקושי יש לנו. תראו לכם, אם התורה הייתה עם 24,000 תנאים, איזה גודל התורה שלנו הייתה. כמה הייתה יותר ברורה, כמה הייתה יותר גדולה ועצומה. אבל הפסדנו. למה? בגלל הקטע הזה. שיש חס ושלום, חלילה, אולי זה צרות עין בין אחד לשני, שאין פרגון, שאין אהבה, שלא יודעים להכיר, שלא יודעים באמת לכבד, חלילה, זה דבר לא טוב. כל אחד צריך לשמוח בשמחת חברו, לשמוח בתורה שלו, לדעת שאחד כזה, יש לו סייעתא דשמיא גדולה, אצל השם יתברך. זה למעלה מן הכל. אין יותר גדול ממידות. מידות זה המצע הכי גדול של האדם לגדול בתורה ויראת שמיים. איך סיפר לי שיהיה בריא הרב אהרון? הוא סיפר לי שהיה איזה מישהו שסיפר שהיה באמת קליני, ושאלו אותו שאלות, אז הוא אמר להם, תדעו לכם, אחרון, בשמיים מאוד מקפידים על בן אדם לחברו. מאוד מקפידים ולא מוותרים על מה שהאדם עשה לחברים שאתה צייר אותם. כל אחד צריך לדעת. לא משנה עם מי אתה מתעסק, בן אדם לפעמים נראה כזה אבו ללה ואתה יורד עליו, זה לא טוב. כל אחד צריך לדעת שהדברים האלה זה נורא ואיום, זה לשחק באש. צריך לדעת, כשאנחנו מסתכלים על הגדולים הללו, זה והיו עיניך רואות את מוריך. מה זה והיו עיניך רואות את מוריך? מה זה והיו עיניך רואות את מוריך? מה, חשבתי שאתה עיוור? מה זה ואין לך רואה את מוריך? הרב מסכת עירובין אומרת שרבנו הקדוש אמר, שרבנו הקדוש אמר, זה שאני חכם ועדיף מחבריי זה רק בגלל שראיתי את רבי מאיר מאחוריו, מהעורף שלו. אם הייתי רואה אותו מלפניו על אחת כמה וכמה. למה ואין לך רואה את מוריך? עצם המבט,
שאדם מסתכל ומתבונן, אומר גם אני רוצה, גם אני רוצה לעלות. הוא מסתכל ורואה, מה זה בלחמת ברך? הוא יכול לשבת ולהסתכל, אבל הוא לא מתבונן לראות באמת מה אני צריך לשאוף, מה אני... בסדר, הוא רואה, הרבה רואים. אבל ההתבוננות הזאת והמחשבה הזאת והרצון הזה ללכת ולעלות, ללכת ולגדול, ללכת ולנסוב, גם אני רוצה ללמוד, גם אני רוצה להיות. קינת סופרים תרבה חוכמה, זה סוג של קינה, לא קינה חלילה בר מינן של צרות עין. זה קינה כזאת שגם אני רוצה. רבותיי, רבי שמעון בר יוחאי, אתם יודעים מה הוא אמר לרבי עקיבא? אתם לא מאמינים מה הוא אמר לו. רבי עקיבא היה נמצא במצב שהיה אסור ללמד תורה. בא אליו רבי שמעון, אמר לו, תלמד אותי תורה. אמר לו, אני לא יכול ללמד אותך תורה, יש צו מלכותי, אני בסיכון. אמר לו, אם לא תלמד אותי תורה, אבא של רבי שמעון בר יוחאי, היה יוחאי הזה, היה עשיר גדול, היה מקורב אצל המלכות. אמר לו, אני הולך אצל יוחאי אבא ואני מוסר אותך למלכות, שישים אותך בכלא. מה? ככה מדברים לרבי עקיבא? אתם יודעים זה רבי עקיבא? אז כולם שואלים איך אמר דבר כזה. אמרנו, שמעון בר יוחאי רצה להגיד לרבי עקיבא, דע לך, אם אתה לא תלמד אותי תורה אני אתקלקל עד כדי כך שאני אפילו רב גדול כמוך יכול להכניס לכלא. אז תלמד אותי תורה. ואז רבי שמעון בר יוחאי לקח ולימד אותו תורה. אמר לו, רבי שמעון בר יוחאי, לא ויתר לאף אחד, אני רוצה ללמוד, אני רוצה לדעת, אני רוצה לעלות, אני רוצה לנסוק. הוא לא ויתר. מערה חרובים, זה קיסר מיסר, הוא לא ראה כלום בחיים שלו, רבותיי, הוא לא נבהל מאף אדם, הוא לא נבהל מאף מצב. הוא היה בתוך המערה, הוא לא ניסה לראות כלום בחוץ, מה יהיה, איך יהיה, לא מעניין. אם אליהו הנביא לא בא להודיע לו, הוא נשאר שם גם 100 שנה. הוא לא בא, הוא לא, לא, אם לא בא להודיע לו, תשמע, מת הקיסר, התבטלה הגזרה, הוא לא יצא החוצה. מה ליאך ומה ליאתה, מה דרבה? במערה צורים שעמדת שם קנית אותך ועדריך. דווקא במקום הזה בלה גופו בתוך האפר, כמו בן אדם מת קבור בתוך אפר, המית עצמו כפשוטו בתוך העולה של תורה. צער מערה, צער מערה ממש, אבל צער מערה. הרב שח עליו השלום, יש שיר שחיברו על זה, שהוא שר ואומר, הוא כתב שיר, לא ראיתי יום אחד טוב בחיים שלי, יום אחד טוב, כל יום היה יותר צרות מהחברו, אבל אין אדם מאושר יותר ממני עלי אדמות. איזה פרדוקס זה נשמע, אה? אבל אין אדם יותר מאושר ממני בכל העולם כולו. למה? יש לי את התורה. זהו זה. זה רבי שמעון בר יוחאי, זה הצדיקים הללו. הם לא רואים את העולם הזה בתור משהו שצריך להתייחס אליו. כל מוחם, ראשם ורובם, כל המחשבה שלהם, כל הדעת שלהם, כל האהבה שלהם, צאתי שם למעלה בשביל מרומים, דבוקים בשכינה, דבוקים בשם יתברך. את העולם הזה בשבילם בסך הכל רק איך היא תמצא איזה כוח כזה שבשביל, צריך אותו בשביל לעבור את העולם הזה. אבל שכח לאכול כמה ימים ולא ישן, היה עוסק בתורה במסירות נפש שלא נתפסת בשכל אנוש, לא מספרת בשכל אנוש. אדם לפני מותו עולה לשמיים ובוחר לעצמו מקום בגן עדן, איפה נתפס? מסתובב, מסתובב בשמיים איפה שהוא רוצה, בכל ההיכלות איפה שהוא רוצה מסתובב, והולך ובוחר לעצמו מקום בשמיים, היכל הוא יושב בגן עדן. מקום בחר בשמיה עם הנביא אחיה, אפשר לתאר מזה היה אחיה השילוני. וזה רבי שמעון בר יוחאי. זה לא זה, זה, אנחנו לא יכולים להגיד מי זה. אבל במושגים שלנו רבותיי, רק לתפוס קצת, לתפוס מעט, להבין את הכוח, להבין את הגדולה. מראה במסכת שבת, דף למד ג', רבי שמעון בחינת שבת, דף למד ג', נפטר בלג בעומר, גל עיניי והביט הנפלאות בתורתך. רבי שמעון בר יוחאי ראה את כל הסודות של התורה. אנא אמר רבי שמעון חי, אנא עדיף נא, אני יותר עדיף ממשה רבנו. אנא משה רבנו לא ראה שפניו מאירים. אנא חזינא דבדן פאי מאירין, אני רואה את פניי מאירים. משה רבנו לא ידע כיכרון אור פניו, אני כן רואה את אור פניי קורנים. זה רבי שמעון בר יוחאי, ענק שבענקים, הריש שבחבורה. כל חבריו, כל מי שהיה לידו, היה פוחד ממנו פחד גדול. ידע רבי שמעון בר יוחאי, זה פחד לשבת לידו. אבל האהבה שלו לתורה, האהבה שלו לבריות, הייתה גדולה מנסור, כמו שכתוב, כדאי רבי שמעון בר יוחאי לסמוך עליו בשעת הדחק. ודווקא תראו, אתם יודעים, שגם תסתכלו גם אצל אברהם אבינו, יצחק ויעקב, אברהם אבינו, יצחק ויעקב, דווקא יצחק שהוא דין, תמיד אלה שנראים לנו דין, הם נראים מפחידים. מה נראה לאדם? הוא שונא אותי. חס ושלום. חס ושלום. למה הוא דין? יש אבא שמאוד אוהב את הבן שלו, הוא מאוד פוחד. הוא רואה אותו מתקרב לאש, הוא יכול לצעוק צעקות נוראות. יש אבא אדיש, וזו האלה בעלי הדין הם הכי אוהבים, הכי דבוקים. כמו שהגמרא אומרת במסכת שבת בדף צדיק ט', שהגמרא מספרת שם שלעתיד לבוא יבוא עם ישראל לאברהם אבינו, יבוא הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו ואומר לו, בניך חטו,
בעלי החתו? ימחו על קדושת שמך. טוב, תורה. טוב, הלכתי לאבא הגדול, נלך לבן האחרון, לשלישי, ליעקב. אמר לו, בעלי החתו. אמר לו, ימחו על קדושת שמך. אמר כשכו, לא בסווה טעמה, לא בסווה עיצה, לא בדרדקי טעמה. אז כן, אי אפשר לקבל ממנו עצה. והצעיר, יעקב, לא בדרדקי טעמה, אי אפשר. בוא נלך לאמצעי שלם, יצחק, דין. יצחק אבינו דין, ביקש שהעולם יעמוד בדין. זה היה מחלוקת בין יצחק לאברהם, איך צריך להניק את העולם. יצחק טען, מי שעוטה שימות. למה? אז אף אחד לא יחטא. בא יצחק, מה אומר הקדוש ברוך הוא? אמרו לו, בניך חטאו. בניי? בניך הם לא. מה, כשהם טובים? בני בכורי ישראל. שלא טובים, בניך? מה איתך? לא טוב. מה אתה רוצה? אמר לו, בוא נעשה חשבון. כמה זמן אדם חי? כמה זמן הולך שירותים? כמה זמן ישן? כמה זה? בקיצור, נשאר 12 וחצי שנה סך הכל של אדם חי. עבודה, שינה, אכילה, זה, התפנה, 12 וחצי שנה. אמר לו, פלגה עליי ופלגה עליך. חצי אני, חצי אתה לוקח. ואם לא, אתה לא רוצה לקחת חצי? הכל עליי שאני עקדתי את הצווארי על גבי המזבח. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קיבלת. מה כתוב אחרי זה? כתוב אחרי זה, כי אתה אבינו. אמר ישראל, אומרים לי יצחק שפדה אותם, כי אתה אבינו, אתה יצחק. כי אברהם לא ידענו, וישראל לא יכירנו. אומר להם יצחק, מה אתם באים אליי? אתה השם מעולם שמך, זהו, מה אתם באים אליי? אני רק דיברתי, עורך דין. מי הציל אותנו? דווקא אותו אחד שהוא הבעל הדין. דעו לכם, רבי שמעון בר יוחאי זה היחידי בגמרא, היחידי בגמרא שאומר. הגמרא אומרת, מי שלא לומד תורה יום ולילה, אין העולם הבא. בא רבי שמעון בר יוחאי ואומר, תראה איזה מבין. אפילו לא קרא קריאת שמע שחרית וערבית, יצא ידי חובה שנאמר בשומרך ובקומך, כאילו למד כל היום תורה. דווקא הוא המציל בשעת הדחק. יבוא אדם השנה יגידו שם, שמעון. תראו מה שזה, אנשים חושבים, לא מבינים באמת מה עומד מאחר הדברים האלה. שמעון ברוך הוא, זה היה זה שעומד תקיף. הזוהר הקדוש למשל, שמו דוגמה, הזוהר הקדוש אומר, למה השערות של הראש הן רכות והשערות של הזקן הן קשות? מה זה הפוך? זה דינים, נכון? וזה רחמים. שואל הזוהר, אם זה דינים וזה רחמים, זה צריך להיות דין, צריך להיות כמו חוטים של חשמל, וזה יהיה הדין. שאלה קשה, נכון? מה אומר הזוהר? תקשיבו טוב, וזה יכול לסדר לנו את הראש. אומר הזוהר, הפוך! בשביל להיות רחמים אתה צריך להיות חזק! בשביל לעמוד מול הדינים. אז זה הזקן. בשביל זה הוא קשה שיוכל לעמוד נגד הדין. רבי שמעון בר יוחאי, בשביל ללך לעמוד חזק, הוא צריך להיות דין כדי להציל את כל העולם כולו. יכולה אני לפתור את העולם כולו מן הדין! למה אני כולי דין? אין אצלו כולה... רבי שמעון בר יוחאי זה ויילה לברנש, הכל זה... למה? יש לי דין? עכשיו יש לי כוח לפתור את כל העולם כולו מן הדין. זה כוחו של רבי שמעון בר יוחאי, זה כל אחד צריך לדעת. כמה הכוח של הצדיקים הללו, כמה הם בחרו על עם ישראל, כמה מתפללים על עם ישראל. בפטירה שלו, בפטירה של רבי שמעון, בני מרוניה, והכפר השני, רבו ביניהם. איפה יקבר רבי שמעון? כל אחד עושה רבי שמעון אצלו. רבים, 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 שמעון אומר לו, מה אתם רבים? המיטה של רבי שמעון עלתה באוויר, ועלתה נוסעת באוויר עד מירון ונחתה שמה. מה אתם מתווכחים? אני מחליט איפה אני. אחד שמה, שם קברו אותו. אפשר לתאר מה זה? אי אפשר לתאר, אתם רבים, אתם מתעסקים רבי שמעון, רבי שמעון לא צריך אתכם בכלל. זה כל אחד מאיתנו ידע, רבותיי, באמת, כל אחד יכול לנסוק, ולעלות, ולהתפתח, ולהיות גדול בישראל, לדעת שהעולם הזה, עם כל התאוות שלו, ועם כל היופי שלו, כל הקטע הזה של הנוצץ וזה מושך, לדעת שכל זה דברים בטלים, זה לא תכלית, אם זה לא נשארים, זה נשאר כאן, כל מה שישאר לאדם לעולם הבא, זה, והלך לפניך צדקי חזר רבי שמעון בר יוחאי. זה הגדולים הללו, תראה מה הם הלכו, תראה עד היום כמה אנשים, תראה כמה אנשים נלחמים להגיע הלילה הזה למירון, הלילה הזה, ומחר, ובאמצע הלילה. אין, אני פעם נסעתי למירון, 12 בלילה. הגעתי לשם 6 בבוקר ישר לתפילה. 6 שעות. הם לא מבינים איזה בלגן בדרך. ועד שהגענו לשאטלים, ובשאטלים היה 8,000 איש, מיליונים, וכל זה נכנס, ואנחנו מחכים לאוטובוס האחרון, ועד שהוא נוסע, ועד שעלינו להר למעלה. הגעתי לתפילת הנץ עם לשון בחוץ. הגעתי הביתה ב-5 בערב. יודעים מה זה? כמעט 24 שעות שאנחנו נוסעים. סיבוב. אבל מה? אי אפשר לתאר את
את המילוי הזה, באמת אפשר לתאר את המילוי הזה, את התפילה הזאת, את ההרגשה הזאת שאתה מרגיש ממש שמישהו עומד ומחבק אותך. לכן רבותיי, לא נותר לי אלא באמת, אתם יודעים, אחרי מות קדושים אמור בהר, אחרי מות קדושים, אחרי מותם של קדושים אמור, מה תגיד לעצמך? בהר, מי יעלה בהר השם? אני רוצה לעלות למעלה גם כן. תסתכל על ההר, תסתכל על הר מירון, תראה לאן טיפסו האנשים האלה בחיים חיותם, בעולם הזה כמונו, אבל לאן הם טיפסו? נכון שזה לא היה דורות כמו היום, אבל בחר רבי שמעון ואמר, וי ללמן דיהה ובאודרה, ואשרי למן דיהה ובאודרה, אוי לו למי שיהיה בדור הזה שלנו, ואוי ואבוי למי שבדור הזה, ואשרי מי שיהיה בדור הזה. מה הפשט? אומר רבי שמעון, אוי לו למי שיהיה בדור הזה ולא יחזיק מעמד, אבל אשרי מי שיחזיק. למה? כל מצווה כאן גדולה ועצומה בדור הזה יותר מכל דור אחר פי כמה וכמה, אין לתאר ואין לשער. זה מספר החפץ חיים, אומר משל למה הדבר דומה, אומר החפץ חיים, זמן המשיח למה דומה? אומר יש זמן שיש עושר, יש שפע, ברוך השם, האדם בא לשוק, בוחר לו פירות, שרי תבחר ותקרב, יש כאן חצריך, מביא שקית, מגנקטרינה, לא, זה, בורר, לוקח את היפים, עגבניות, תפוחים, מנגו, לא משנה, ממלא שקיות והולך לביתו. והחפץ חיים, אבל בזמן שאין מה לאכול כבר בר מינן חלילה שיש רעב, זוכרים את הגמרא במסכת גיטין? הלך, אמר לה, אמרה לו, תביא סמידה, תביא את הקמח המשובח, אמר לה, נגמר, תביא זה, בסוף עד שהלכה, בסוף לא היה כלום, הלך בסוף לא היה כלום עד שמתה. בשעת רעב אומרים לו, אדוני, תיקח את זה לפני שגם זה לא יהיה. אומר החפץ חיים, שהיה שפע בעולם, תראו מה זה, שהיה שפע בעולם, היה הרבה צדיקים, הקדוש ברוך הוא היה בורר את התורה של הבן אדם, בורר את התפילות שלו עם פינצטה, רגע זה, אומר בדור הזה יש חוסר בשמיים, עכשיו זה כמו רעב, הכל מתקבל, רק תתפלל, רק תלמד, רק תעשה, עכשיו יש חוסר, תנצל את הזמן הזה, אשרי מן דייב ובאודרה, שבנאדם יכניס לראש שלו ידע, חביבי אתה נמצא בזמן שעכשיו זה השקעה של המניות, תיקח אותה! איך אמרנו שם לעקילה סגר, אמרנו לחמיב, לקיסר, הוא היה גוי, אמרנו תגיד לי מה אני רוצה להסתחרר, מה לקחת? אמרנו לא תקנה סחורה הכי זולה. למה? אמרנו כשהיום היא זולה הייתי הכי קרה מחרת. נעלם לו, הלך התגייר, חזר בתשובה, זה שמע כעס עד שתפס אותו, אמר לו מה אתה עשית התגיירת? אמר לו אתה אמרת לי, אני אמרתי לך להתגייר? אמר לו כן, מה אמרתי לך? אמרת לי מה שהכי נמוך תקנה, אין יותר נמוך מהיהודים, אז אני קניתי, ועכשיו תראה חביבי זה בעולם הבא, וואו, אין יותר נמוך, אבל אין יותר נמוך מדוסים, היום זה הכי נמוך, אנחנו הסקופה הנדרסת, פינגווינים, שחורים, מוצצי דמים, עלוקות, איזה שם שאתה רוצה, מריצות, לזבל, איפה שאתה רוצה אנחנו נמצאים, בזבל, בפארק אריק שרון, כל מקום שאתה תרצה אנחנו זרוקים שם, אבל תדעו לכם רבותיי, מאן דהיהו זעיר, אומר הזוהר כזה שיהיו רב, מי שכאן בעולם הזה נראה קטן, יהיו רב, שם הוא גדול. אל תסתכל מה אומרים בני האדם, אשמע מה ידבר האל השם, מה הקדוש ברוך הוא אומר, מה מספרים עליך שם בשמיים, זה מה שמעניין. לכן רבותיי, אני רוצה באמת לברך בראש ובראשונה את רבי שמואל, השם ישמור אותו, שבאמת, אתם יודעים, הוא סידר פה את כל השולחנות, הוא ערך והוא סידר והוא מתרוצץ והוא מביא ודואג, כן, ודאי החברים, אבל אני אומר, כל כך להיות בראש עם כל הסידורים של הישיבה וללכת ולאושר עד וקניות, הרבה תרדות. אז קודם כל אני רוצה לברך אותו שהשם ייתן לו בזכות רבי שמואל חי הצלחה בכל העניינים. אמן. כל אשר הוא עושה השם יצליח בידו. אמן. חפץ השם בידו יצלח גם בתורה וגם בעבודה וגם בישיבה בכל העניינים. אז עד השם יתברך, אני באמת רוצה להגיד תודה רבה וישר כוח גדול וברכה גדולה לרב ידידיה שמעונוב, שנאות לנו לבוא לעשות לנו את את השפלו הזה ככה לכבוד רבי שמעון. הרגשנו בפנים בתוך האוכל את הקדושה של רבי שמעון, באמת את הידיים האלה. חביבי, ראינו שהאש שדלקה מתחת לסירים לא הייתה אש רגילה, זה היה אש של רבי שמעון מתחת, כמו גז יצא, לא יודע מה זה. אני רוצה לברך גם את... סמלי, היום הייתי בפגישה עם האדריכל לגבי הבניין, ומחר יש פגישה בשטח לגבי המקום חליפי, יאללה, זכות רבי שמעון, יהיה הצלחה בבניין, באמת שכולם יגידו אמן, שיהיה לנו הצלחה בבניין, מקום החלופי נקבל אותו מהר, על שום שהבניין תתחיל ברגל ימין, בלי שום תקלות, בלי שום הפרעות, וברצף יבואו פועלים טובים וקבלן טוב והכל יהיה ברצף בלי תקלות והכל בזריזות ותבח שמו לעד ברירום וגבה ונשא מאוד בעזרת השם. ובאמת אני רוצה לברך רבותיי את כל העוזרים שעזרו כאן,
היו על המלאכה, יצחק ביצחק בטורוב, יצחק בן לידיה זרה, השם יזכה אותו לחיים טובים, לשפע גדול, רב יראת שמיים תורה, שזכה אותו לאישה טובה, עזרת השם. ראית היום יצחק, אוכל שמתבשל לאט לאט יוצא הכי טעים, האישה שלך לאט לאט, אבל יצא הכי טוב, בעזרת השם, אישה הכי טובה בעולם. אתה תגיד לי הרב, היה שווה לחכות בשביל זאת 100 שנה, היה שווה לחכות. עזרת השם, דבר זה לא ייקח 100 שנה, זה ייקח השנה הזאת, עזרת השם תחת החופה, ושם זאת תהיה גם אבא. עזרת השם, יתברך, שיפצה אותך על כל הזמן הזה. אני רוצה באמת לברך את כל התורמים, יש פה אנשים שתרמו את הסעודה, זה חלק פה וחלק שם, חלק משתרמו את השתייה, כל אחד במקומו הוא, כל התורמים, העוזרים והמסייעים, שהשם ייתן להם לשנות ליבם, לטובה ולברכה. זכותו של רבי שמעון מוחאי יגן עליהם ועל כל בני ביתם, כל ישראל החיים בכל מקום שיהיה, אמן כן יהי רצון. באמת לברך את כל הצדיקים שיושבים פה, ובאמת כל אחד שישב ואכל, זה זכות. גם מי שאכל עשה דבר גדול, שבת, אכלת לכבוד רבי שמעון, שמעת דברי תורה, כל אחד עשה את המעשה שלו. אני רוצה להגיד ברכת ברוך הבא לאחד מהפליטים שלנו, הוא באו העובדים מארץ אשור, הנידחים מארץ מצרים, עמית גולן, שהשם יברך אותו בחיים טובים, נחת ובריאות, שיחזור לשורותינו, לכוחותינו, בעזרת השם. אני רוצה להגיד ברוך הבא לנריה, שברוך השם הזמן האחרון יצטרף לכוחותינו גם כן. צדיק הזה פעם אחת, תראה מה זה הציץ ונפגע. לא, זה נריה אחר, שכן של שמואל. אני רוצה להגיד לכם, פעם אחת הוא בא להתפלל תפילת שחרית, בא לצאת, מה זה נריה, יושב תלמד קצת. וברוך השם, מאז בא, טק, יושב לומד. שתבח שמו, שיצליח, שימשיך להידבק בתורה, בעזרת השם. ובהצלחה שם זכות עוד השנה, זו זר קודש בר קיימא. אני רוצה לברך רבותיי את כולם, את שמעון בן לבנה שהתחתן בקרוב, את נתנאל שלנו גם כן, חיים טובים, פרנסה ושפע, באישה טובה, הצלחה בכל. הבן שלי אבינו שיזכה בקרוב, זר קודש בר קיימא, בעזרת השם. יגאל בן זהב אזולאי, זיווג הגון בקרוב, בעזרת השם. ישראל גם כן בקרוב, בעזרת השם, יזכה לאישה טובה. יוסף שמעונוב שיחזור לשורות הספסלים של הלימוד, לשבור לו את העצמות, להגיע ללמוד לשיעורים חזרה, לחזור, לחזור, חדש ימינו כקדם. מי זה, ג'קי? זה ג'קי? השם ישמור אותך, ייתן לך חיים טובים, זכות רבי שמעון בר יוחאי, הצלחה בכל העניינים, נחת יהודי אמיתי. רוצה לברך את כל האברכים שבאמת יושבים ועושים לי נחת רוח, באמת. אתם יושבים ועמלים, ברוך השם, מלבנים את הסוגיות. רבותיי, לא היה לי, ברוך השם, כבר 4 חודשים אחד שלא הוציא 100 במבחן. טור, בית יוסף, שהרב אבידר, הרב אבידר בשכונה שלנו ראה את המבחן, איפה אושרי? אמר לי, הרב, שאלות אכזריות אתה שואל. ככה אמר לי, מה זה, איזה שאלות קשות אתה שואל? ואני התחלתי להתבלבל מהשאלות. ככה אמר, במילים האלה. אמרתי לו, הרב, לומדים צריכים לדעת, אני שואל הכל, שואל, מה שצריך לשאול שואלים. וברוך השם, רוצה להגיד לכם, מבהיל, בן פורת יוסף, בן פורת הלעין, אנחנו לא נופלים מאף מקום, קטן אבל עוצמתי, לומדים, מבררים, מלבנים, שואלים, שתבח שמו לעד, באמת. והבחורים שלנו, ברוך השם, אני אומר לכם, בזמן האחרון ניכנס בשמש בבוקר וגם אחרי הצהריים, פשוט תענוג. לא היו דברים כאלה בעולם, לכם, אין דברים כאלה. כל מי שבא לפה אשר בלל, הוא מכיר אותו, מי שמכיר אותו, הוא למד בישיבות כל החיים שלו. הרבה אנשים באו אליי, יצחק משה, למדו בישיבות. אמר לי, הרב, אין דברים כאלה, מה שהולך פה בישיבה, לפני בין הזמנים, אחרי בין הזמנים, אנחנו באים, רואים אתם לומדים, לומדים, מה הולך כאן? בין הזמנים עצמו בחורים באים מהבית עם אוטובוס, יושבים, לומדים, איפה יש דברים כאלה? לא יאומן כי יסופר. יצחק משה, מרוב התלהבות, לפני שבועיים, שחזרו בין הזמנים, תקשר אליו 12 בלילה. יצחק, חיר אינשאללה, מה קרה? מה, נפלת מהמיטה? הרב, תברך אותי! השתגעת? מה, לג בעומר היום? מה נסגר? אז אומר לך, אין ישיבה כזאת! באתי לבעל ישיבה, בחורים חזרו! בישיבות האחרות חוזרים, אחרי בין הזמנים, ביום ראשון, אחרי הצהריים, יש כאלה ממשיכים ליום שני, יש כאלה מביאים שבוע הבא, אמר לי, הרב, יושבים בבית המדרש, דלוק האורות, יושבים לומדים! איפה יש דברים כאלה? אני אומר, במוצא שבת, אני אומר לכם, זה מטורף! ואני עומד ונהנה ושמח, ואני רוצה לברך את הבחורים על כך, תמשיכו ככה, תמשיכו לנסוק. ואני עוד פעם חוזר, הרצופים הזה, רצופות, רצופים, שגשר אליי היום בבוקר עוד פעם, אמר לי, הרב, תגיד לבחורים, הרב זילברשטיין אמר עוד מעט, עושה הגרלה על 20,000 שקל, על אלה שממלאים שעות. חבר'ה, כל שעה מקבלים כרטיס, אה? כל שעה מקבלים כרטיס, תעשו חשבון, יש מצב שאתה מקבל כרטיס, בבם, 20,000 שקל. תבח שמולד, שם יצא להתחתן, יש כסף. אז עזרת השם ברך, הנה יש לכם גם עידוד מלמטה, גם עידוד מלמעלה, מה חסר? המלאך עומד ומכה בכם ואומר לכם לגדול. אז בעזרת השם יתברך, אני באמת מתפלל לקדוש ברוך הוא, שבאמת
זה הקטן גדול יהיה. שזה הקטן, הישיבה הקטנה הזאת, היא נראית קטנה בכמות, אבל היא גדולה וענקית באיכות. אני אומר לכם רבותיי, גדולה וענקית באיכות, ואני רוצה להתפלל שאין דבר שבאמת יערי רוח ממרום על הישיבה הזאת, וזאת השם באמת כל בחור שיגיע לפה, אני אומר לכם, פה לא באים הרבה בחורים, אבל מי שבא, זה בן פורת יוסף משהו פלא. גם העזרה הזה שהגיע עכשיו, הוא לא פה, אתה רואה, בחורים לא רגילים, לא רואים כאלה דברים. כל מי שבא לפה אומר, רב, זה לא בחורים רגילים, במקום אחר, אין דברים כאלה, בחורים מיוחדים, באמת. אז ברוך השם, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על כל מה שהוא עושה איתנו, ומתפללים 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 הלאה והלאה ולא מפסיקים, נותן, צועק לאבא ומודה על שעבר וצועק לעתיד לבוא. אנחנו מתפללים הלאה ואומרים תודה אצל לאה כתוב ותעמוד מלדת. למה? כתוב שהיא כבר, איך היא אמרה? איך זה נגמר שם? אתה הפעם מודה את השם, זהו, זה פה זה נעצר, הפסיקה לזה, גמרנו. אנחנו לא מפסיקים, רוצים להמשיך ולהתפלל ולהמשיך ולהמשיך הלאה והלאה, לגדול ולגדול ולגדול, ובלי מעצורים, מי שעמל שמיים ומעל שמיים. אז רק שנדבר שבאמת לכולם יהיה סייעתא דשמיא גדולה. אני ממש מצטער אם שכחתי מישהו. אני רוצה להגיד שכל אחד ואחד לי כבן ואח, באהבה גדולה עליכם. אני רוצה באמת להגיד לכם שאני בכל ליבי מתפלל למענכם, להצלחתכם. הייתי במירון, אתם לא יודעים, אני הייתי על הציון, אני מתפלל לבחורים של הישיבה, שזה לא זיווג, זה לא הצלחה. אני לא חושב ששכחתי אף אחד, חלילה. האברכים והבחורים, אני מתפלל, באמת אני מבקש מהקדוש ברוך הוא. דעו לכם שאתם בליבי כל הזמן. אני לא מסיר את העיניים שלי, הבחורים אצלי בישיבה זה בנים, זה כיפשו אותו. אני בא לישיבה בבין הזמנים, אני לא אוהב להיכנס לפה, אני אומר לכם את האמת. אני מסתכל על המקום של שר, אני רוצה לפקוד. מסתכל על יצחק, אני רוצה לפקוד. קשה לי לראות שהם לא פה, זה לא מסתדר לי. איפה יעקב שישאל אותי שאלות, ריבונו של העולם? איפה יעקב? איפה? זה כמו בחש לקיש, שהיה בוחר רבי יוחנן, איפה הוא שישאל שאלות? קשה, אי אפשר. באמת, כל אחד זה, אי אפשר לתאר את זה. יש אנשים חושבים שזה, רואים אותי חושבים, הם לא מבינים כמה אהבה גדולה יש בליבי. אז אני אומר, באמת, רבותיי צריכים לדעת שבאמת, אנחנו צריכים ללבות את האש ולהמשיך את המסורת, וכל אחד לדעת שכמה שאתה עושה יותר, אתה מחזק גם את האחרים. אתה קם בבוקר התפילה בזמן, דרך כלל יש לך זכות גדולה שאתה מחזק גם את האחרים. זה כל אחד מסתכל על השני, זה ככה, זה חברה, אין מה לעשות. אז בעזרת השם יתברך באמת שבעולם יהיה איתנו, כל אשר נעשה נצליח. זכותם של הצדיקים יגן עלינו וכל ישראל, הבן כן יהי רצון.